כדורסל עכשיו. בול חולון בסגול מתארחת בארנה אצל הלבנים של ירושלים. זהו תמיר בלט. אז חולון ניסתה להתקיף את תמיר בלט, אבל ירושלים הייתה מוכנה והגיבה בחילוף משולש מהפינה, משהו מאוד מעניין, כדי שתמיר בלט לא ייתקע עם ג'ונסון מתחת לסל. ליבן דריימור נתן פה משחק ענק במיוחד מחוץ לקשת מול מכבי חיפה, ואפרופו שלשות, בלט פנוי לאחת כזו, בלט צולף לרצונות שלה, לממוצעים שלה. קריימר, שניים עליו, מעדיף חצי מרחק ארוך. איזה סוויש נקי. כושר מדהים, המשך ישיר למשחק שלו. קריימר, מוציא את הזריקה הראשונה שלו ממרחק. יאה. זה בלחסון שלנו, אני ראיתי אותך מתלהב. תנו להם שום צ'אס, גם עכשיו הפתיחה מצוינת, מתואמת. אריס, רוצה עוד אחת. אז הנה, זאת פה נכנסת. נתן לאדם מריר כזה, מיני הזיטיישן כזה, שלך תדע אם אני חודר או זורק, שיקח איזשהו שלשה. לא, זורק בעצמו בלט. מדייק בעצמו בלט. 3-4 מחוץ לקשת תמיד. אוחיון, אפרופו שלשות, יש לו כבר אחת כזו. עכשיו הוא נותן כדור נהדר לווילי וורקמן, איזה דיש קטן בין שניים. והקרדיט גם לוורקמן שידע לנוע למקום הנכון. הנה בוא תראה, יוגב מזהה את זלמנסון, לוקח אותו לסל, אדם אריאל הולך לסגור את הפינה באופן טבעי, כי זו המסירה, okay. אבל וורקמן בא בגב שלו, הנה אנחנו רואים את זה בזווית הזו, וורקמן נע לשטח המד. מחצית ושלוש דקות משחק. אריס, מתקיף את הטבעת, משאיר יופי לג'ונסון. כן, אבל אני לא מבין למה ירושלים, הם רוצים להתקיף את תמיר בלט. זה מה שהוא רוצה, את המיסמץ' הזה. כהן סבן לא מגיע לדאבל טים, ברודיון נותן לג'ונסון מהפינה, אתם יודעים מה זה אומר. איזו סיבה, ברודיון, תן לו ללכת לעבוד. בוא שיוכיח קודם כל. תומאס ניסה לנעול את וורקמן, לא הצליח. בריימו בטוח ביכולת קליעה שלו. פרדריק ברודיון קובע לנו שוויון, זה גם מתחרז, אתה יודע. נכון, אנחנו רוצים לשמוע ממרב עדכון אחרי עוד צל של תומאס, 6-6, מרב. איך אומר, מצליח לכוון ולעצור את ההתקפה של ירושלים. אריס מוצא ג'ונסון, מגלגל את הכדור הזה פנימה והולך אל הקו, הפועל חולון. ריימו, ולעלות באוויר. בלט עכשיו, מיילס יוצא אליו גבוה, מאבד אותו, בלט פתאום פנוי, ומעניש שתי שלשות back to back של ירושלים. קריימר, 4 שניות, מרים את זה, קריימר! קריימר מדייק! ונמחק לו כל היתרון של הפועל חולון עוד בשלושת ההתקפות האחרונות של ירושלים. אתה מציין את זה בשלוש התקפות האחרונות, או מהרגע שאמרת שיש רק 5 שלשות? ראית מה זה? זה אתה. 3 שלשות רצופות, כן. קלות מדי, בריימו, תמיר בלט, וזאת שלשה גדולה. איך אומרים אצלנו? תקו תקו שוויון! הצדיקו את ההחלטות של השופטים. תגיד, אם תומאס החטיא את הזריקה מקו העונשין, זה שקר צף או... אני לא יודע. מה שאני יודע זה שבריימו צריך לעשות את הדברים האלה יותר. קריימר. מה איזה יופי ג'ונסון שומר אותו אבל? בר אותו בלט ומגיע ללאה פחתי! רק בשביל שתומאס ינקה. חילופים, אבל אתה חייב לקבל חיפוי מאחורה. יש לנו פה קרב גם בין תומאס לבין ג'ונסון. ג'ונסון עם 25, תומאס עם 21, כולל השתיים הללו. פסק זמן, תכף חוזרים. עם המסירה הזאת לתומאס ברחוק, אדם אריאל מנער מעליו את וורקמן, וקובר, והנה פסק זמן של דדס, במינוס 6, 3.40 לסיור. זהו אריס, נסה להשאיר את פלט מאחוריו, מחליק שם, מעביר לג'ונסון, מרים שלשה קשה, מדייק! וואו. למה קשה? הוא היה צריך ללקט את הכדור מהרצפה ומיד להעיף. נפליח עם איזושהי שלשה פה, שם, לא יותר מזה מאז. בריימו תקוע בפינה, בסוף שעון. מגיע ללאה! שם את השתיים, סוחט גם את הפאול, אמרנו. מוריד שעון קריימר, 10 להתקפה מעכשיו. מול פניני, מרים לו את זה על הפרצוף. קריס קריימר. ועוד את קאטה סימן לבריימו, תגיע אתה לחסימה, הוא רצה את פניני שם בחילוק. זהות המנצחת כאן, מתבהרת. תומאס גם נועץ את המסמר האחרון, ופתאום זה 9 הפרש. היריבות הזאת, אתה יודע, נכון שחולון פתחו עם 2 הפסדים את הליגה, אבל ביכולת שלהם בטוח שזה יתאזן מתישהו. נכון שגם בירושלים יחזרו 2 זרים פצועים, אבל איך תדע, אנחנו מכירים את ירושלים. זורקים פה, והפועל ירושלים מנצחת, 82. לקבוצה המקומית של עודד קטש מול 73 נקודות לקבוצה האורחת של סטפנוס דדס מחולון.